היי חבר'ה, כאן רועי ותודה שהצטרפתם אליי לסרטון מספר 2. בסדרת הסרטונים שמלמדת איך בעזרת מסחר בשוק ההון, אתם יכולים להיכנס לעולם היזמות וההשקעות, לייצר לעצמכם הכנסה נוספת, יציבה ונכסים שיגדילו את ההון האישי שלכם, עד למצב של חופש כלכלי מלא. היום, בימים אלו ממש, יותר ויותר אנשים מתחילים ללכת אחר החיידק היזמי. שקורא להם לפרוץ גבולות, לעבר עצמאות כלכלית מלאה. לכולנו ברור מזמן שעם מקום העבודה בלבד, כמקור הכנסה יחיד, לא נגיע רחוק. בתקופה של יוקר מחיה משוגע, מחירים שלא מפסיקים לעלות, ומשכורת שלא מתקדמת לשום מקום, כמעט בלתי אפשרי להתקדם אצלנו במדינה, בלי לייצר מקורות הכנסה נוספים. בלי לבנות לעצמנו נכסים. זה גם לא שיש לנו בחירה. מי שבוחר ללכת בדרך אחרת מאשר יצירת נכסים, ממש מסתכן שיום אחד הוא ימצא את עצמו בלי כלום, בלי דירה, בלי חופשות, בלי חסכונות ובלי כסף לפרנס את המשפחה והילדים בכבוד. זאת אמת קשה לעיכול, אבל זאת המציאות של כולנו. מי שחושב שכדי לייצר נכסים צריך להיות גאון או להתחיל עם כסף גדול בבנק, המציאות מוכיחה אחרת כמו שבהמשך תראו בעצמכם. מנגד, למרות העובדה שלא קל לחיות פה, דיברנו בסרטון הקודם על זה שאנחנו חיים בתקופה הכי טובה להפוך ליזמים ומשקיעים. בתקופה שבה הריבית היא אפס, הכסף הוא זול. כלומר, אפשר לקחת הלוואות בתנאים מאוד טובים ולייצר מהם הכנסה. יש המון הזדמנויות השקעה ויותר קל מתמיד לעשות כסף מכסף. יותר מזה, לפעמים אפשר גם להשתמש בכסף שהוא לא שלנו, בלי הון עצמי בכלל, כלומר דרך מימון חיצוני כדי לייצר כסף. כן, זה ממש ליצור יש מאין. יש כאלה שקוראים לזה להפוך אוויר לכסף. דיברנו גם שכדי להיות אחראים לגורלנו ולקחת שליטה על העתיד הכלכלי שלנו, אנחנו חייבים להתחיל לחשוב שונה מכולם ולפעול שונה מכולם. כי אם נעשה כמו כולם, כמו שההורים שלנו עשו ופעלו, כנראה שנקבל תוצאות דומות לשלהם או גרוע מזה. תוצאות הרבה פחות טובות, כי גם הם חיו בתקופה שהיה אפשר לעשות כסף בלי להבין הרבה ביזמות והשקעות. בסרטון הראשון למדנו על אחת ההזדמנויות הכי טובות בעולם כדי להיכנס לעולם היזמות וההשקעות. שוק ההון. למדנו מה הפוטנציאל של שוק ההון, מה היתרון של התחום כנקודת פתיחה על פני נדלן, מה ההבדל בין השקעה למסחר, ומה האמת מאחורי כל השמועות על התחום המדהים הזה. הבנו וראינו שגם אם לא נולדנו עם כפית של כסף בפה, דלת הכניסה לעולם הזה לא סגורה בפנינו. ובמילים אחרות, שכל אחד יכול להצליח בתחום, אם רק יש לו את הנכונות ללמוד ולהתנהל בצורה אחראית. בסוף הסרטון עצרנו עם השאלה. כמה כסף צריך כדי לעשות את הצעדים הראשונים בעולם שוק ההון? איזה הון ראשוני צריך כדי להיכנס לתחום? ואני רוצה להוסיף שאלה עסיסית שבטח מעניינת את רובכם. כמה כסף אפשר להרוויח בתחום הזה ותוך כמה זמן? נתחיל מהשאלה הראשונה. היום, כדי לפתוח תיק מסחר בבורסה וללחוץ על פקודת הקנייה בפעם הראשונה, כל מה שצריך זה $3,000 בלבד. זה הכל. אומנם זה כסף, אבל זה לא כמה מאות אלפי שקלים שצריך כדי לקנות דירה ראשונה להשקעה או כדי לפתוח עסק. והאמת, זה אחד הדברים שאני הכי אוהב בתחום הזה. הסיכון פה. אם מתנהלים חכם, הוא נמוך. ואנחנו נרחיב על כך בסרטון הזה ובסרטון הבא. לגבי כמה כסף אפשר להרוויח בשוק ההון, נתחיל מהסוף. אין גבול. זה תחום בלי תקרת הכנסה, ואני מזכיר, בכל יום נתון מחליפים ידיים, $150 מיליארד. ככה שקשה להגיד שאין פה הזדמנויות לעשות כסף. יש כמה גורמים שמשפיעים על פוטנציאל הרווחים. אופי המסחר. יש סוחרים שהם יותר סולידיים, לעומת סוחרים יותר אגרסיביים. יש סוחרים שלוקחים מניות לתקופה של שבועות וחודשים, לעומת סוחרים שרוצים לעסוק בתחום על בסיס יומי. גובה תיק המסחר. ככל שתיק המסחר גדול יותר, ככה ניתן לסחור בכמות גדולה של מניות, ומכל עסקה להרוויח יותר כסף. באופן טבעי, אפשר להרוויח הרבה יותר מתיק של $30,000, מאשר תיק של $3,000. אגב, זה המקום להזהיר את כל מי שמפנטז על להפוך למיליונר תוך שבועיים, ולהסביר שהדרך היחידה להצליח היא להתחיל בקטן, ממש בקטן, להתקדם לאט לאט, להתקדם בצעדי תינוק. אסור בתכלית האיסור לסחור בכמויות גדולות על ההתחלה. זה מתכון לאסון. כמות התרגול והניסיון זה תחום שמי שרוצה להצליח בו שנים חייב לצבור שעות טיסה. לתרגל ולתרגל ושוב לתרגל. תחשבו על הימים שלמדתם נהיגה. בתחילת הדרך לא ידעתם לנהוג טוב, כמו שאתם יודעים לנהוג היום. אין מה לעשות. ככל שתצברו יותר ניסיון, ככה המיומנות שלכם תגדל והביצועים שלכם ישתפרו. כמות העסקאות. אדם שמבצע מספר עסקאות בחודש,
בגבול הסביר, בלי להגזים כמובן, יש לו פוטנציאל רווח גדול יותר מאשר מי שעושה רק עסקה אחת בחודש. סוג המניות. כשתיכנסו לתחום, מהר מאוד תגלו שאומנם גרפים של מניות נראים אותו דבר, עם נרות אדומים וירוקים כמו בתמונה, אבל כל מניה מתנהגת אחרת לגמרי. יש מניות מהירות, מניות איטיות, מניות יקרות, מניות זולות, מניות בטוחות יותר ומניות מאוד מסוכנות. בתור מתחילים אנחנו ממליצים לכם להתחיל במסחר סולידי ובטוח ככל הניתן, כדי לצבור ביטחון ורווחים בתחילת הדרך. זה מאוד מאוד חשוב. כל הסעיפים האלה הם רק על קצה המזלג. יש עוד. אבל אם אני צריך לתת לכם הערכה כללית, הסוחר המקצועי שיודע מה הוא עושה ויש לו מיומנות וניסיון, יכול להגיע להכנסה של אלפי דולרים בחודש ממסחר. זה בהחלט אפשרי. בשלב הזה, אני יודע שאצל חלקכם התעורר הצורך להכיר את התחום. זה מעניין אתכם, אבל אולי אתם חושבים שזה לא בשבילכם, כי אתם לא טובים במתמטיקה, לא עשיתם תואר בכלכלה, אתם לא מבינים בנושא ובהשקעות בכלל. זה נראה כמו משהו רחוק, קשה, מסובך. חברים יקרים, אני שמח לספר לכם שכל אחד ואחת מכם יכול להצליח בתחום הזה, בלי יוצא מן הכלל. נכון, זה דורש השקעה ונכונות ללמוד. נכון, לא כולם מצליחים. תראו לי תחום שבו 100% מהאנשים מצליחים. אין כזה דבר, אבל בהחלט לכולכם יש את הסיכוי להצליח. יש פה מקום לכולכם. גם אם כל מדינת ישראל היו הופכים לסוחרים בשוק ההון בבורסות השונות, בגלל שמדובר בשוק כל כך גדול, לא הייתה בעיה והיה מקום לכולם. אני יודע שזה נשמע אולי רחוק כרגע, אבל הסיבה שאני אומר את הדברים האלה בביטחון, היא כי ראיתי בעבר אלפי אנשים שלמדו את התחום בהצלחה, והיום הם מצליחים להרוויח כסף. והנה תמונות של תלמידים שמשתפים אותנו בוואטסאפ ובפייסבוק. הסיבה שאותם תלמידים שלנו הצליחו להגיע להישגים כאלה, היא כי הם פעלו על פי שיטה שפיתחנו, שיטה שכל אחד מכם יכול לפעול לפיה ולראות תוצאות בשטח. הרי דיבור על מניות יש כל הזמן. מה קרה למניית טבע? אפל, אמזון, פייסבוק, זה בחדשות כל הזמן. ואני בטוח שלא פעם קרה לכם ששמעתם איך מניה מסוימת זינקה תוך זמן קצר וחשבתם איך זה שלא הייתי שם. אז תדעו שיש שיטה לחזות במידה מסוימת תנועות של מניות. אפשר לנצל נתונים כאלה ואחרים לטובתנו ולתפוס את המניה בזמן הנכון. כמו בחיים, בשוק ההון, זה הכל להיות בזמן הנכון, במקום הנכון, ויש כלים שעוזרים לנו לעשות את זה. אני מיד אראה לכם דוגמה שתדגים לכם את השיטה הזו בפעולה, וכמה היא פשוטה וקלה לביצוע. אבל, לפני כן, הייתי רוצה שנלמד כמה דברים בסיסיים, כדי שנוכל ליישר קו ולדבר באותה שפה. שוק ההון. שוק שתפקידו לאפשר לחברות ולממשלה לגייס הון מהציבור. באמצעות גיוס הכסף, יכולים היזמים והחברות להוציא לפועל את התוכניות שלהם, לייצר מוצרים חדשים והמצאות חדשות. ללא שוק ההון לא הייתה צמיחה כלכלית בעולם. שוק ההון כולל מערכת של בנקים, ברוקרים, שהם מתווכים בין קונים למוכרים, וגופים מוסדיים, מה שאני אוהב לכנות, הכסף החכם. מניה, שטר בעלות על חלק מחברה עסקית, תמורת רכישת המניה. המשקיע מקבל אחוז מסוים בבעלות החברה. מגמה זה כיוון של השוק או של המניה. כלומר, לזהות איפה נמצא הכסף החכם, האם הוא בגל העולה או בגל היורד. ברוקר. הברוקר הוא אדם המורשה לסחור בניירות ערך בבורסה בעבור לקוחותיו. לרוב מדובר בגוף שמארגן עסקאות בין קונה ומוכר. הוא מקבל עמלה כאשר העסקה יוצאת לפועל. אג"ח, איגרת חוב. אג"ח מתחלק לאיגרת חוב קונצרנית, הכוונה לחברות כמו למשל חברת חשמל, ואיגרת חוב ממשלתית כמו למשל של מדינת ישראל. בפשטות, הציבור, אנחנו, מלווה כסף לאותם חברות או לממשלה, ובתום מועד ההלוואה הכסף מוחזר למשקיע בתוספת ריבית קטנה. ניתוח טכני, שיטה החוקרת את התנהגות השווקים בהתבסס על גרפים, למטרת הבנת המגמה השולטת בשוק. השיטה מבוססת על חקר פסיכולוגיית המשקיעים וניסיון לצפות את התנהגותם על פי ביצועי העבר. הניתוח הטכני מתבסס על שלוש הנחות יסוד מרכזיות. אחת, המחירים ומחזורי המסחר שגורמים לנו להבין איכן נמצא הכסף החכם. שתיים, השוק נע במגמות לאורך זמן. שלוש, ההיסטוריה חוזרת על עצמה. אחוזי ההצלחה של השיטה נעים באזורי 60-70%, וזה מספיק לסוחר המקצועי כדי להפוך את זה למקור הכנסה נוסף. ניתוח פונדמנטלי, ניתוח שוק הבוחן את מצבה הכלכלי של החברה. ניתוח פונדמנטלי מתבצע על נתוני העבר והווה, במטרה להעריך את התחזיות העתידיות של החברה. לניתוח ישנן מספר מטרות. 1. לבצע הערכת שווי לחברה. 2. ניתוח של קבוצת מניות מתחום מסוים ומצבן.
מה שנקרא סקטור בשפה המקצועית. הבעיה עם ניתוח פונדמנטלי היא שבכל מקום שמלמדים את שוק ההון, לא מלמדים את הנושא הזה, למרות שהוא משפיע הרבה יותר מניתוח טכני. להמשך תזכרו, לא הכל זה טכני. יש עוד דברים שקובעים התנהגות של מניה, כמו מגמות בשוק ודברים נוספים. חברה ציבורית היא בעלת מינימום 7 בעלי מניות, כאשר אינה מוגבלת במספרם. ההבדל המרכזי בין חברה פרטית לחברה ציבורית הוא שמנגנון הפיקוח, חוק החברות, מטיל הרבה חובות של פיקוח ובקרה. אך במקרה של חברה ציבורית, החובות האלה מוגברות פי כמה. עכשיו, בואו נראה יחד דוגמה לעסקה שביצענו לאחרונה, ואתם תראו בעצמכם את ההיגיון שמאחורי אותה עסקה, ולמה היא עבדה והוכתרה כהצלחה. שלום לכולם, כאן יניב ארביב. היום אני רוצה להראות לכם למעשה את השילוב שאנחנו מאמינים בו במכללה, וככה אנחנו מלמדים, שילוב של שתי שיטות יחד בשביל לקבל החלטה. אני מאוד מאמין בלהצליב שתי שיטות, לצורך העניין טכני בעיקר, אבל גם לחבר פונדמנטל, הודעות וכדומה. כרגע אתם רואים את ההודעה האחרונה של אפל, וברגע שלמעשה משלבים שתי שיטות יחד, מגדילים את אחוזי ההצלחה. פה אני מראה לכם בפברואר האחרון, בראשון לפברואר 2018, אפל פרסמה את הדוח שלה, נקרא לכם רק את הכותרת, אפל הקטה את התחזיות הרווח וההכנסות. בקיצור, בגדול, דוח טוב של אפל. אני לא אכנס יותר מדי לעומק של הדוח, כמובן זה הרבה יותר מורכב, אבל בגדול, אם אני לוקח את הכותרת, לפחות חלק מהכותרת, אפל הקטה את התחזיות הרווח וההכנסות. בואו נלך עכשיו לגרף. אז אנחנו מדברים על הראשון לשמיני, אנחנו מדברים למעשה על השבוע הזה, למטה אתם יכולים לראות את התאריך. אוקיי? זה השבוע הזה. אני עוד רגע יעבור למצב של יומי. על רגל אחד מה אנחנו רואים? כי אתם כרגע בתחילת דרככם, אתם עדיין לא יודעים לקרוא גרף, כמובן נלמד את זה בקורס. אנחנו כרגע רואים את מניית אפל, למטה אנחנו רואים את ציר הזמן, כמו שאתם רואים אנחנו רואים את אפל מסוף 2016, תחילת 2017 ועד עכשיו, עד אוקטובר 18, אז אמרנו למטה ציר הזמן, פה אנחנו רואים את השער של המניה, מניה אמריקאית, השער הוא בדולרים, נכון לעכשיו אפל נסחרת ב-$222 דולר למניה. כל קו כזה זה נקרא קנדלסטיק נרות יפנים, נלמד את זה בהמשך, אבל כל קו כזה זה פשוט מייצג שבוע של מסחר. אתם רואים, רשום לכם פה ויקלי. כל קו כזה שבוע של מסחר, רק כדי לראות שהבנו נגיד אחד את השני, אז אתם רואים את העלייה הזאת, אחד, שניים. העלייה הגדולה הזאת ערכה כשבועיים. מה שאנחנו רואים פה על רגל אחד, פה הייתה הודעה, אבל רואים שאפל, לפני ההודעה, אני בכוונה מסתיר לכם את ההמשך, ככה בדיוק אפל הייתה נראית, המניה הייתה נראית לפני ההודעה, בדיוק ככה. כמו שאתם רואים, אפל לא הגיע להודעה במגמת ירידה, אפל הגיע להודעה, לפני ההודעה במגמת עלייה. אני לא אכנס יותר מדי לעומק, כי זה כבר משהו שהוא טכני, ואנחנו אותו צריך ללמוד באסטרטגיות, אבל כמו שאתם רואים, יש פה מגמת עלייה, שפלים עולים, המניה עברה תיקון, כלומר ירידה. לצורך עלייה בתוך מגמת עלייה, כלומר, זה בדרך כלל ירידה שמביאה עלייה נוספת, מימוש רווחים, תיקון טכני, ואז היא הגיעה בדיוק לרגע שלאחר סוף התיקון ופריצת שיא חדש. בדיוק ברגע הזה, השני, הראשון לפברואר, אפל פרסמה את ההודעה, שכמו שראיתם, ההודעה הייתה טובה. עכשיו אני אעבור למצב, אתם רואים, שכל נר הוא למעשה יום אחד, ככה זה נראה בגרף יומי. אתם רואים, הנה, בדיוק פה הייתה הודעה, ותראו איך אפל פרצה את השיא. את הקו האופקי בהודעה. כלומר, מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים שההודעה של אפל, כלומר, אפל כבר הייתה במגמת עלייה, אפל הייתה מוכנה להודעה טובה. כלומר, ההודעה הטובה, השוק ציפה לה, השחקנים בשוק ציפו לה, אפל הגיעה חזקה במגמת עלייה, והדוח הטוב של אפל למעשה גולם בגרף. ואז למעשה אנחנו משלבים שתי שיטות לקבלת החלטה. שיטה ראשונה שאנחנו משלבים לקבלת החלטה זה טכני, שיטה שנייה זה פונדמנטל, במקרה הזה דוח של אפל. ברגע שאנחנו רואים ששני הדברים מתחברים לי, אנחנו יכולים לבצע פה עסקה, ואז אנחנו רואים עלייה יפה להמשך הדרך. שיהיה לכולנו בהצלחה, אנחנו נמשיך ונשלח לכם חומרים. חשוב להבין, עסקאות כאלה יש כל הזמן, כל יום בכמות גדולה, רק צריך לדעת לזהות אותם, להתנהל בחוכמה ואחריות, ולהיצמד לנוסחה שבה משתמשים הסוחרים המצליחים בעולם. אחרי שראיתם את ההיגיון שהשד לא כזה נורא ושגם אתם יכולים, זה השלב שבו בדרך כלל שואלים אותנו, רואי, יניב, זה הכל טוב ויפה, אבל אני מפחד להפסיד. איך אתם יכולים להבטיח לי שאני לא אפסיד כסף? שאלה טובה. יש למישהו בקהל רעיון, מה התשובה?
האמת היא שהסוחר המקצועי לא שואל את עצמו איך אני לא אפסיד כסף. זאת לא השאלה שמובילה לרווחים ולהצלחה בסופו של דבר. שאלה שכולכם צריכים לשאול את עצמכם היא, איך אני יכול לוודא שבימים הרווחיים שלי, סכום הכסף שאני מייצר גבוה בהרבה, מאשר סכום הכסף שאני מפסיד בימים שלא הולך לי. אתם מבינים? הפסד בתחום הזה הוא חלק מהמשחק. אין שום בעיה להפסיד מדי פעם. אז איך אפשר סוף החודש להרוויח אם זה בסדר גם להפסיד? פשוט מאוד. אנחנו סך הכל צריכים לוודא שכשאנחנו מרוויחים, אנחנו מרוויחים סכום גבוה בהרבה מאשר העסקאות בהן הפסדנו. אני רוצה לתת לכם דוגמה. אם בכל עסקה שאנחנו מרוויחים אנחנו עושים $100 רווח, אבל בכל עסקה שאנחנו מפסידים, אנחנו מפסידים רק $10. אז נניח ועשינו עסקה אחת רווחית, ואז הפסדנו ב6 עסקאות רצופות. בסיכום הכללי, אנחנו נהיה מורווחים או מופסדים? נכון מאוד, רווחים. כי בעסקה אחת שהרווחנו עשינו $100 רווח, 6 עסקאות שהפסדנו עלו לנו ב$60 הפסד. מה שאומר שלמרות שהרווחנו בעסקה אחת בלבד, לעומת 6 שהלכו נגדנו, עדיין עשינו כסף. והטריק האחד והפשוט הזה הוא אחד ההבדלים המהותיים לבין אלה שמצליחים לבין אלה שלא. ועכשיו, זה הזמן לשאלת השאלות. איך אני יכול להגביל את כמות הכסף שאני מוכן לסכן, הכוונה להפסיד בכל עסקה, כמו בדוגמה שעכשיו ראינו? חבר'ה, זו שאלה מעולה. והתשובה לשאלה הזו היא מה שמאפשר לסוחרים להיות רווחיים לאורך זמן, עם שליטה מלאה לביצועים. כדי לסחור בפועל, אנחנו משתמשים בתוכנת מסחר כלשהי, שמקשרת בינינו לבין הבורסה. ובכל תוכנה כזו יש כמה פקודות בסיסיות, כמו למשל קנייה ומכירה. לא הרבה אנשים יודעים שאחת הפקודות האלה היא פקודת הגבלת הפסד, מה שמכונה סטופ לוס באנגלית, שבעצם אומרת את הדבר הבא. אם המניה יורדת מתחת למחיר שהגדרתי, צא מהמניה, תחתוך את ההפסד. בזכות הפקודה הזו, אנחנו אלה שמחליטים כמה אנחנו מסכנים בכל עסקה. אנחנו אלה שמחליטים כמה אנחנו מוכנים להפסיד בכל עסקה. כמובן שהמטרה היא להרוויח, אבל זו פקודה ששומרת עלינו, ובעזרתה אפשר לוודא שכשאנחנו מצליחים אנחנו מרוויחים הרבה, וכשאנחנו מפסידים לא קרה שום נזק שאי אפשר לצאת ממנו. הנה דוגמה. שלום, כאן שוב יניב ארביב. היום אני רוצה בכמה דקות הקרובות להראות לכם את החשיבות של ההוראה למה שדיברנו בסרטון הדרכה, את הוראת הסטופלוס, הוראה להגבלת הפסד, וכמה חשוב לתת לי עסקאות טובות לרוץ. מה שאתם רואים כרגע זה את מניית טבע בארצות הברית. שוב, למטה אנחנו רואים את ציר הזמן. אוקיי, אנחנו עכשיו באוקטובר 18, פה החלה שנת 2017, ואנחנו למעשה רואים את המניה מ-2015, הנה כאן אתם רואים את השנים. כל קו כזה, זה נקרא קנדלסטיק, נרות יפנים, כל נר כזה, נכון לעכשיו, מייצג שבוע של מסחר, כי אני קובע. אוקיי? כל ירידה כזאת, כל נר כזה, מייצג שבוע של מסחר. ופה אנחנו רואים את השער של המניה. נכון לעכשיו, מניה טבע שווה, מניה אחת של טבע שווה $21.5. עכשיו, למה אני מראה לכם את טבע? טבע, אני מניח שהרבה ממכם, אולי חלקכם, שמעתם על הנפילה הגדולה של טבע. טבע הייתה מניית העם, כל קופות הגמל, קרנות הפנסיה, מנהלי התיקים, כולם החזיקו טבע עבור הלקוחות שהם באמת ספינת הדגל הישראלית. עכשיו, פה אתם רואים את טבע אחרי ההתרסקות הגדולה שלה, בשיאה, כמו שאתם רואים פה, המניה הגיעה קצת מעל $70. עכשיו, זה לא חוכמה לראות את הנפילה הגדולה של טבע, למה? זה הכל בדיעבד. כולנו עכשיו בדיעבד, תיכנסו לאתרי אינטרנט וכדומה, כולם יודעים להסביר למה טבע התרסקה. אבל אני בכוונה רוצה להסתיר לכם את הגרף. אתם רואים, אני מסתיר לכם, זו טבע כיום. אני בכוונה מסתיר לכם את הגרף. שימו לב לאיזה תאריך אני הולך. רואים, אני הולך פה ליוני 2015, יולי 2015. רואים, זה התאריך שטבע הייתה $70. פה טבע הייתה בשיאה. עכשיו, באותו רגע, פה שטבע הייתה בשיאה, אולי זה קצת יגרום לכם לצחוק. אתם רואים את החץ הכחול פה? בקצת מעל $70, הנה איפה שבדיוק העכבר שלי עומד, פה אני בעצמי, בכסף הפרטי שלי, קניתי מניות טבע. עכשיו, למה קניתי מניות טבע? קודם כל, אולי זה נשמע מצחיק, כלומר, איך קניתי וטבע התרסקה? עכשיו, מן הסתיים, הייתי יודע שטבע הולכת להתרסק, לא הייתי קונה, אבל אין מה לעשות, במסחר, בבורסה, אין ודאות, וזה מה שאנחנו מלמדים את התלמידים שלנו. אין רק להצליח, אין 100% הצלחה, ואני אגיד לכם יותר מזה, אין גם 90% ו-80% הצלחה. בקושי מגרדים את ה-60 וקצת אחוזי הצלחה. מהנתון הזה אפשר לקחת שני דברים. אחד, נכון ש-60-65 אחוזי הצלחה זה לא 90 או 100 אחוזי הצלחה כמו שכולנו היינו רוצים, אבל מצד שני,
60-65 אחוזי הצלחה, זה עדיין אומר שיש לנו שיטה שאנחנו מצליחים לייצר יותר עסקאות טובות מעסקאות כושלות. כלומר, מתוך 100 עסקאות שנעשה, כן, נפסיד בערך 40-35, אבל עדיין נדע לייצר 60 עסקאות טובות. אבל מה זה אומר? זה אומר דבר מאוד מאוד חשוב, שיש לא מעט עסקאות כושלות. החוכמה, וזה למדנו בסרטון, זה לחתוך את ההפסד כמה שיותר קטן. אני קניתי פה את טבע, אל תתפסו אותי במילה, קצת מעל אזורי 70 דולר, אוקיי? כי ציפיתי שהיא תצליח. עכשיו, הייתה לי סיבה טובה לקנות, המניה הייתה במגמת עלייה, טכנית, אחרי תיקון. אני יכול להגיד לכם שבמהלך הגדול הזה עשיתי עשרות עסקאות על טבע, ודווקא מניית טבע, אחוזי הצלחה היו יותר גבוהים מהממוצע. ממש מניה נהדרת, מניה מאוד טכנית, מאוד טובה. מניה שאחוזי הצלחה שלי היו מאוד טובים. לכן, שטבע עשתה פה תיקון ופריצה, קניתי אותה. כי לא היה לי שום סיבה אחרת לא לקנות. עכשיו, קניתי אותה קצת מעל 70 דולר, שמתי את הסטופ לו, זה אני זוכר בדיוק, ב-69 דולר. אוקיי? כלומר, דולר, דולר וקצת מתחת לשער הקנייה. מה זה אומר? שאם המניה שאני קונה אותה ב-70 דולר, קצת מעל 70 דולר, לא תעלה כמו שאני מצפה, כשהיא תגיע ל-69 דולר, דולר מתחת לקנייה, המניה תימחר לי בהפסד של דולר למניה. נגיד וקניתי 50 מניות, אז הפסדתי 50 דולר. עכשיו, קניתי פה את המניה ברמות האלה, זה ההמשך שלה, כולכם מכירים. מניה הטבע התרסקה, כמובן שלא ידעתי שהיא תתרסק. עכשיו, המזל שלי, שגם יצאתי, אתם רואים את האחבר שלי פה? אני אשים לכם פה קו קטן, פה לערך, קצת מעל, גם אני יצאתי מהעסקה. כלומר, פה לערך יצאתי מהעסקה, בהפסד יחסית קטן של דולר למניה. עכשיו, לא יצאתי כי ידעתי שטבע תתרסק. בואו, אני לא נביא ואי אפשר היה לחזות את זה. לא יצאתי כי ידעתי שטבע תתרסק, אלא כי עבדתי עם שיטה ברורה. סטופ לוס, הוראה להגבלת הפסד. העסקה לא עובדת כמו שאני מצפה. ציפיתי שהמניה תעלה, אבל היה היפוך והמניה הלכה הפוך ממה שחשבתי, אז אני מעדיף לצאת בהפסד של דולר למניה, ולא אחרי זה להתרסק. כמו שאתם רואים, בואו נגיד ככה, מי שקנה פה מניות טבע ולא יצא, כמו רוב האנשים שלא יצאו, אני לא רוצה להגיד הכסף הלך לאיבוד, אבל אני לא רואה ב-10-20 שנה הקרובה, איך טבע חוזרת לרמות שהיא הייתה, אני, בוא נגיד ככה, אני גם לא חושב שהיא תחזור לשם מתישהו, זה נראה לי מספרים ששייכים לעבר. לכן החשיבות של סטופ-לוס היא קריטית, כי לחזות את כיוון הבורסה, אף אחד מאיתנו לא יודע. אנחנו לא מלמדים לחזות את כיוון השוק. אנחנו מלמדים לעבוד עם אסטרטגיות במסחר שהוא אי-ודאות. כי הרי אם הייתי יודע שטבע הולכת להתרסק, לא קניתי אותה. אבל עובדה שכן קניתי אותה, כי ציפיתי שהיא תעלה. לא הצליח, אין 100%, בסדר. החוכמה היא לצאת בהפסד, אבל כמה שיותר קטן, שההפסד יהיה מכה קלה בקנה, ולא הפסד שאי אפשר לקום ממנו. מצד שני, כמו שהמטרה שלנו מצד אחד, לחתוך הפסד כמה שיותר קטן, עכשיו אני פותח לכם את מניית נטפליקס, אוקיי? אותו דבר, למטה אנחנו רואים את ציר הזמן, כל נר כזה, כל קו כזה מייצג שבוע של מסחר, אתם רואים, רשום לכם ויקלי, ופה אנחנו רואים את השער של המניה. כמו שאתם רואים פה, פה ביצענו עסקה מאוד מאוד דומה טכנית על מניית טבע, גם המניה הייתה במגמת עלייה, המניה עברה תיקון, הגיעה שוב לפריצת ה-C, והחלטנו לרכוש אותה. עכשיו, גם שמנו סטופ-לוס, רק במקרה הזה, המניה עבדה. ופה מה שאני רוצה שחשוב שתבינו, מניה שמצליחה לכם, אל תמהרו לצאת ממנה. הפסד, מניה שלא מצליחה, כמו טבע, הגיע לסטופ-לוס, בוא נצא מנה כמה שיותר מהר, בהפסד מינימלי של דולר, 2-3 דולר למניה. אבל מניה שעובדת לכם, תמשכו את הרווח כמה שיותר, אל תמהרו לצאת. כי יש מניות שפתאום, לא אמרתי, לא כל המניות, לא כל יום נופלים על בונן, זה חשוב שתבינו את זה. זה שאני מראה לכם מניה שברגע שקנינו עלתה בטירוף, זה לא אומר שכל המניות ככה. אבל מדי פעם נופלים על מניות שעולות מאוד מאוד חזק, אנחנו לא יודעים את זה מראש, מה שכן, כשאתם יושבים על מניה ואתם רואים שהיא נותנת לכם רווח, אל תמהרו לצאת. תיתנו לה הזדמנות אמיתית, שאם באמת המניה שקניתם תעלה הרבה, גם אתם תצליחו למקסם את הרווח ולסחוט את הלימון עד הסוף. זה חשוב מאוד, אני מסכם. מניות שלא עובדות לנו, לחתוך את ההפסד כמה שיותר מהר. מניות שכן מצליחות, לתת לעסקה להרוויח, להישאר כמה שיותר ולנסות לתפוס את גל העליות עד כמה שניתן. זהו, תודה רבה לכם, נתראה בהמשך הדרך. במילים אחרות, לא צריך להיות סוחרים מושלמים כדי להצליח. מספיק לפגוע רק פעם אחת מתוך כמה עסקאות, כדי להצליח לייצר הכנסה חודשית נוספת באמצעות שוק ההון. המטרה להגיע ל-60% הצלחה בעסקאות, ומי שמצליח לעשות את זה, יצליח בגדול. מי מכם שעדיין מרגיש חוסר ביטחון ופוחד להפסיד כסף בהתחלה? פקודת סטופ-לוס היא רק חצי מהמשוואה. יש לי משהו טוב לספר לכם. זוכרים שבטירונות, לפני המטווח, היו שולחים אותנו להתאמן על יבש?
חברים יקרים, בתחום המסחר, גם אחרי שלומדים את התיאוריה, לא ישר מתחילים לסכן כסף אמיתי. ממש לא. כדי לצבור קודם מיומנות, מערכות המסחר בהן אנחנו משתמשים, מאפשרות לנו להתאמן קודם כל כדי לצבור ביטחון, ידע ומיומנות על יבש. הן בעצם מאפשרות לנו לסחור על תוכנת דמו, כמו שאנחנו רוצים, ככה שאפשר להתחיל לעבור לכסף אמיתי רק אחרי שאנחנו מרגישים מוכנים עם ביטחון מלא ושליטה מלאה. רק אחר כך עוברים לחשבון מסחר אמיתי. תזכרו את זה. משהו חשוב שאני רוצה להגיד לכם. כמו כל דבר בחיים, זה שונה לרוץ על יבש או על רטוב. כשמדובר בכסף אמיתי, פתאום הרגש מתחיל לעבוד. אבל זו בדיוק הסיבה למה חשוב ללמוד, להכיר את עצמך, להתאמן, לצבור ניסיון, ורק אחרי זה לעבור לחשבון מסחר אמיתי. כל סוחר עובר את התהליך הזה. וזה תמיד מרגש לעבור מהדמו לכסף אמיתי, כאשר לוחצים על פקודת הקנייה בפעם הראשונה. אתם מבינים חבר'ה? במילים אחרות, יש פה הגנות, אתם לא לבד. וכל עוד יש לכם סבלנות לתהליך, להתקדם בהדרגה, שלב אחר שלב, הדרך להצלחה סלולה. פשוט צריך ללכת בה בזהירות ולהיות מוכנים ללמידה ועבודה קשה. זה העניין. אוקיי, אז למדנו כמה כסף צריך כדי לפתוח תיק מסחר, איך עובדת שיטת המסחר שמאפשרת לנו להיות רווחיים גם אם אין לנו 100% הצלחה, ראינו איך נכון לשמור עלינו מפני הפסדים, זוכרים סטופ לוס, ושיש לנו דרך לצבור מיומנות ולהפוך לתותחים לפני שאנחנו מסכנים אפילו שקל אחד. עכשיו נשאלת השאלה, אחרי כל ההכנות, אחרי שאנחנו מוכנים לקרב, חמושים בחרב, מגן ושריון, אז איך מתחילים להרוויח כסף? תוך כמה זמן? מה הפעולות שצריך לעשות כדי להתחיל לסחור בפועל? ומתי מגיע הכסף הגדול? ויותר מזה, מה עושים בתקופות שהבורסה יורדת וכל המניות צונחות? כל זה ועוד נענה בפרק הבא. אז תישארו איתנו. בינתיים, תרשמו לנו בתגובה מה למדתם בסרטון הזה, מה אתם לוקחים איתכם מעלה, ואיזה החלטה קיבלתם בעקבות הסרטון הזה. נתראה בקרוב.